אוקיי, אז ברוכים הבאים לשיעור השני בקורס SQL. אם בשיעור הקודם ראינו את הבסיס ואת השאילתות הכי פשוטות ואת הפסוקיות, את האבני בניין הבסיסיים ש-SQL מספק לנו, אז הפעם אנחנו קצת נסתבך, נראה דברים יותר מורכבים, שעונים על שאלות יותר מעניינות. בואו נזכר קצת בטבלה, בסכמה שאנחנו עובדים איתה. אז אנחנו בעצם עובדים עם איזושהי דוגמה של בנק, ואת הבנק הזה אנחנו מנהלים את הדאטה שלו באמצעות טבלת activities. כל שורה בטבלה מתארת activity 1, וכל שדה מתאר תכונה מסוימת של activity. יש את ה-ID שלו, יש נתונים על הלקוח, נתונים על חשבון הבנק ועל הסניף, סוג ה-activity, סכום ועוד נתונים, הזמן שזה נעשה והיתרה בחשבון אחרי שזה בוצע. אוקיי, אז אם בשיעור הקודם ראינו את הדברים הבסיסיים, הפעם אנחנו נראה שאילתות מורכבות יותר, למשל שני סלקטים בתוך שאילתה אחת, או סלקט אחד, אבל עם כמה טבלאות, שזה נשמע קצת מוזר, איך עושים דברים כאלה. אם נספיק, גם נגיע ל-CTE, Common Table Expressions, ואם ממש ממש נספיק, אז גם נראה דוגמה אמיתית של SQL שמחשב דוח של ביצועי קמפיין ב-Ads. אוקיי, אז קודם כל קצת מוטיבציה למה אנחנו בכלל צריכים שאילתות מורכבות. בוא נגיד שאנחנו רוצים לראות את כל האקטיביטיז בבנק, שהסכום שלהם, שהאמאונט שלהם, הוא גדול מהאמאונט הממוצע של כל האקטיביטיז בטבלה. אז בעצם אם ככה מקשיבים טוב, אני בעצם מבקש מהדאטאבייס שיעשה בשבילי שני דברים. אני גם רוצה לדעת מה הממוצע של כל האקטיביטיז בבנק, ואחרי שאני יודע את זה, אני רוצה לבחור את כל האקטיביטיז שהסכום שלהם גבוה מאותו הממוצע. אז דרך אולי הכי בסיסית לעשות דבר כזה, זה פשוט בשני SQLים, לענות על שתי השאלות. אז בואו נשאל קודם כל מה הממוצע, וקיבלנו תשובה, 1788. אני לוקח את הממוצע הזה, בונה שאילתה חדשה, שם כאן את הממוצע שלי ומקבל את האקטיביטיז שאני רוצה. עכשיו, יש כמה בעיות עם גישה כזאת, שהיא בעצם דו-שלבית. קודם כל, יש פה איזשהו סרבול. אני פונה לדאטאבייס לקבל את הממוצע, אני מקבל אותה חזרה, נניח, לאפליקציה שלי, ואז באופן דינמי אני בונה SQL חדש, משבץ בו את התשובה של ה-SQL הקודם, שולח אותו שוב לדאטאבייס, מצפה לקבל עוד תשובה. תחשבו על הסרבול באפליקציה, תחשבו על האיטיות, וגם תחשבו על חוסר קונסיסטנטיות. יכול להיות שמהרגע שקיבלתי את התשובה לממוצע, ועד הרגע שהרצתי את השאילתה השנייה שלי, בכלל הממוצע השתנה, כי הדאטאבייס הוא דינמי, נכנסו הרבה אקטיביטיז חדשים. אז בכלל אני גם לא עקבי כאן. ובשביל מקרה כזה, ומקרים רבים ואחרים ודומים ושונים ממנו, SQL מציע לנו שאילתות מורכבות, שמערבות subquery, כלומר, שאילתה בתוך שאילתה. בואו נראה איך זה עובד. אז שוב כאן אני מבקש את כל האקטיביטיז שגדולים, אבל פתאום הם לא גדולים מאיזשהו סקלר, האקטיביטיז האלה גדולים מתוצאה של שאילתה. עכשיו, למה שדבר כזה יעבוד? בואו נסתכל מה השאילתה הפנימית הזאת מחזירה לנו, זאת שבתוך הסוגריים. אז קודם כל אנחנו מבקשים כאן לקבל רק שדה אחד. average amount, מדובר פה על שדה אחד, אז השאילתה הזאת מחזירה שדה אחד בהגדרה שלה. עכשיו, היא לא רק תחזיר שדה אחד, היא תחזיר גם רק שורה אחת. ואיך אני יכול להיות כל כך בטוח שהיא תחזיר רק שורה אחת עוד לפני שבכלל הרצתי אותה? אז יש לנו כאן פונקציית אגרגציה. average, שאנחנו ראינו בשיעור הקודם, היא פונקציית אגרגציה. מה זה אומר? שהיא רצה ומחזירה תשובה פר קבוצה ולא פר שורה. אוקיי, אז כמה קבוצות יש לי בשאילתה הזאת? אז שוב פעם, מהשיעור הקודם ראינו שאם אני לא משתמש בגרופ ביי כדי להגדיר את הקבוצות, אז מה שהסלקט מבין זה שיש לי פשוט קבוצה אחת, כל הדאטה הוא קבוצה אחת, ולכן אני אקבל רק תשובה אחת על קבוצה אחת, והשדה הוא שדה אחד. למעשה מה שהשאילתה הזאת תחזיר לי, זה טבלה עם שורה אחת ועמודה אחת. ובמקרים מיוחדים כאלה, הדאטאבייס מסכים להתייחס לטבלה הזאת בתור מספר, כמובן בתנאי שבתוך התא היחיד הזה נמצא מספר. ולכן אני יכול לעשות את הדבר הבא, להריץ את זה ולקבל
לא נעבור פה שורה שורה, אבל קיבלנו בדיוק את אותה תשובה. כלומר, מה הכלל? בכל מקום שאפשר לתת לדאטאבייס מספר, למשל בפרדיקט הזה שבאוור, אפשר גם לתת subquery שהתוצאה שלו היא סקלר, כלומר שורה אחת, שדה אחד. הדאטאבייס כבר ידע לעשות את ההתאמות, ומקבל את זה ומריץ את זה. אפשר לקחת את הכלל הזה וליישם אותו גם במקומות אחרים, שהוא אפילו ייראה קצת מוזר אולי, תסתכלו על הסלקט הזה. אני מבקש לקבל על כל לקוח באקטיביטיס, אין לי פה אפילו פרדיקט, אני פשוט מבקש על כולם. אני מבקש לקבל את האקאונט ID שלו, את האקטיביטי טייפ על כל שורה, וגם תדמיינו את לולאת ה-for each שרצה פה בתוך הסלקט, פתאום על כל שורה שנמצאת כאן בלולה, אני גם מבקש לקבל את הדבר הזה, שזה בכלל שאילתה. איך אני מבקש לקבל שאילתה על כל שורה? בואו נראה מה יש בתוך השאילתה. יש פה פשוט את מה שראינו קודם. שוב, אני מבקש את ממוצע האמאונט על פני כל השורות בדאטאבייס, וזה בסדר גמור, כי שוב פעם אני אקבל פה משהו שהוא סקלה, טבלה עם שורה אחת ועמודה אחת, מבחינת הדאטאבייס זה מספר וזה תקין וזה יעבוד. לפני שאני מריץ את זה, אני רוצה ככה לשאול אתכם, מה לדעתכם יחזור בשדה האחרון, שאני נתתי לו אליאס average activities? מה זאת אומרת, כאילו? מה הערך שיחזור שם? האם בכל השורות יחזור אותו הערך? האם כמה שורות... לדעתי יחזור אותו מספר לכולם, ה-788 הזה, לא? מעולה, מעולה. אז בעצם, למרות שיש כאן לולה שרצה פר שורה ומחשבת משהו פר שורה, ספציפית השדה הזה, שהוא שדה שבנוי משאילתה, הוא בעצם שדה שלא תלוי בשורה הנוכחית, שעליה רץ הסלקט. הוא בכלל מסתכל על משהו אחר. לצורך העניין זה כמו שאני אכתוב פה סתם אחד, או איזשהו סטרינג קבוע, כמו שראינו בשיעור הקודם. אין פה תלות במה שקרה בחוץ. מילה אחת לגבי יעילות של הדאטאבייס להרצת שאילתות. כשהדאטאבייס רואה דבר כזה, או שהוא רואה דבר כזה, כמו שעשינו בוור, והוא רואה subquery, שהחישוב שלו לא תלוי בשורה שבאה מבחוץ, מבחוץ אני מתכוון מהשאילתה החיצונית, אז הוא יחשב אותו רק פעם אחת, והוא פשוט יחזיר את אותה התוצאה עבור כל השורות. הוא לא יריץ את הסלקט הזה מספר פעמים כמספר השורות בטבלת אקטיביטיס. אז יש פה גם את העניין של היעילות. אוקיי, בוא נמשיך הלאה ונראה משהו קצת יותר מעניין. עכשיו, מה אם הייתי רוצה עבור כל יוזר לקבל רק את האקטיביטיס שלו, שגדולות מהממוצע הפרטי שלו, של אותו אקטיביטיס? כלומר, אני כבר לא רוצה לקבל את האקטיביטיס שגדולים מהממוצע הכללי בכל הטבלה, אלא על כל יוזר לקבל את האקטיביטיס שלו שגדולים, שהם חריגים בשבילו, שהם גדולים מהממוצע שלו. אז כאן אני כבר שואל משהו שהוא קצת שונה, וכאן אני עדיין יכול להשתמש בסאב-קוארי, אבל הסאב-קוארי ייראה קצת שונה. בואי ישר ניגש לפייצ'ארם ונראה איך דבר כזה יעבוד. אוקיי, אז שימו לב לסאב-קוארי הזה. מה שהשתנה כאן לעומת הסאב-קוארי הקודם, זה שיש כאן איזשהו וויר, יש כאן פרדיקט בתוך הסאב-קוארי. עכשיו, למה הפרדיקט הזה מתייחס? מתייחס לאקאונט ID שנמצא בטבלה הפנימית, וגם לאקאונט ID שנמצא בטבלה החיצונית. כך אני גם מקבל פה Outer Query Column. עכשיו, חדי עין מביניכם, ישימו לב שהשתמשתי פה באיזשהו אלמנט חדש ב-SQL שעדיין לא הזכרתי, וזה אליאס לשם של טבלה. עד עכשיו ראינו אליאסים לעמודות, פתאום אני משתמש באליאס לטבלה. למה אני עושה את זה? בדיוק מהסיבה שאני רוצה להשתמש גם בטבלה החיצונית, שהיא טבלת האקטיביטיס, וגם בטבלה הפנימית, שנקראת כאן, היא הטבלת אקטיביטיס, אבל אני קורא לה בשם אחר סאב-אקטיביטיס, בשביל לעשות איזושהי השוואה ביניהם. בואו נדמיין את האליאס של שם הטבלה, בואו נדמיין שהוא אינדקס, הוא פשוט אינדקס שיודע לרוץ על השורות בטבלה. ועכשיו שאנחנו מגיעים לאוור הזה, יש לנו לולאת for each, שמשתמשת באינדקס הזה, ב-main activities, אנחנו נכנסים פה לסאב-קוארי עם שורה אחת מסוימת, שמיוצגת על ידי main activities, כי הוא האינדקס שמתאר לי את השורה הנוכחית.
וכאן אנחנו מריצים את, את ה-SQL הפנימי, שגם הוא רץ עם אינדקס שנקרא subactivities. וב-SQL הפנימי אני אומר לדאטאבייס, אני רוצה עכשיו לחשב משהו, נתעלם רגע ממה שיש בסלקט, אני רוצה לחשב משהו, אבל אני רוצה לחשב אותו רק על השורות בסאב-אקטיביטיז, שהאקאונט ID שלהם שווה לאקאונט ID שבא מבחוץ, מהאינדקס מיין אקטיביטיז. אוקיי, זה ברור הסינון שאני עושה פה בפנים? ברור לי הסינון, כאילו ברור לי למה זה עובד, אבל עכשיו שאני רואה את זה, אני כאילו, אני מנסה להבין, להיזכר במה שהסברת בשיעור שעבר, אבל איך מבחינת הסדר פעולות, זאת אומרת, אנחנו דיברנו, יש for each על כל פרדיקט כזה, כאילו גם על ה-where יש for each? כן. כאילו מבחינתי שאני מחשב את השאילתה, אז כאילו, לא משנה כרגע אם זה nested או לא, אני תמיד, בסופו של דבר, אני כאילו יוצר, יש לי איזושהי סכמה שהיא השאילתה, ואני עושה, אני מפעיל את אותה סכמה כל פעם על כל שורה, כאילו לא משנה אם זה ב-where, לא משנה אם זה, כאילו לא רק בסלקט או משהו, תמיד אני פשוט יפעיל את זה על הכל. נכון, בואו נדמיין את ה... נחזור שוב על סדר הדברים שהדאטאבייס עושה כדי לחשב את השאילתה שלנו. אז קודם כל רץ הפרום, תזכרו גם שדיברנו על אופרטורים, כל פסוקית פה היא אופרטור שמקבל טבלה ומחזיר טבלה אחרת או דומה. אז הפרום פשוט ביקש מהדאטאבייס את טבלת אקטיביטיז, ובואו נדמיין שהוא החזיר לנו את טבלת מיין אקטיביטיז, שהיא אותו הדבר, אבל בשם אחר. עכשיו הגענו לשלב ה-Aware. ה-Aware הוא גם אופרטור שמקבל טבלה ומחזיר טבלה, אבל מה שהוא עושה באמצע, הוא בעצם מריץ תולעת for each, על כל אחת מהשורות בטבלת מיין אקטיביטיז, או על כל אחת מהשורות בטבלת אקטיביטיז, שמיוצגת על ידי האינדקס מיין אקטיביטיז, איך שנוח לכם לחשוב על זה. ועל כל אחת מהשורות כאן, הוא מחשב את הפרדיקט. True or false. איך מחשבים את הפרדיקט? חייבים להריץ את הסאב-קווירי. אז כשאנחנו מריצים את הסאב-קווירי, אנחנו כבר נמצאים בקונטקסט של שורה מסוימת בלולה החיצונית. אם תרצו, אפשר לדמיין את זה כלולה החיצונית שרצה על השורות ב-Main Activities, וכאן בפנים אולי יש איזושהי לולה פנימית שמבצעת את הסאב-קווירי. אולי אפשר לדמיין את זה גם ככה. והסביבה שלי דואגת להזכיר לי שאני משתמש פה במשהו שנקרא Correlated Subquery. יש פה סאב-קווירי שהתוצאה שלו תלויה במשהו שמגיע מבחוץ. בסדר? הסתיימה הלולה כאן, הסתיים הפרדיקט, אני כבר יודע על איזה שורות חזר טרו ואיזה פולס. הסלקט פשוט יציג לי את כל השדות מהשורות שחזר עליהן טרו. אוקיי, אז זה לגבי סאב-קווירי שהוא correlated. עכשיו בואו נסבך את הדברים עוד קצת. אם עד עכשיו אמרנו שהתנאי שדבר כזה יעבוד, זה שבסוף נקבל טבלה שהיא קצת מנוונת, שבעצם יש בה רק שורה אחת ורק שדה אחד, ולכן אפשר להתייחס אליה כמספר, אז עכשיו נראה אופרטורים שמאפשרים לנו לעשות דברים שהם קצת יותר מורכבים, ולהחזיר פה בסאב-קווירי טבלה שיש בה אומנם רק שדה אחד, אבל יותר משורה אחת. מה המוטיבציה? בואו נראה קצת מוטיבציה לדבר כזה. נניח שאני רוצה, עבור כל יוזר, נשארנו בקונטקסט של כל יוזר, אני רוצה לקבל את כל האקטיביטיז שלו, אבל לא שגדולים מהממוצע הכללי שלו בדאטאבייס, אלא שגדולים מאוסף כל הממוצעים של אותו היוזר, כשאוסף כל הממוצעים האלה מחושב על פני כל האקטיביטי טייפס של אותו היוזר. מה הכוונה? זה נשמע קצת מוזר אולי. בואו ניקח יוזר מסוים, ליוזר הזה יש... בואו נזכר קצת מה זה activity types אצלנו, קצת כזה, קצת איזה משהו ממשי. יש פה את סוגי הפעולות שאפשר לבצע בבנק שלנו, ונניח שלקחתי יוזר מסוים, יוזר מספר 500, ומה activity types השונים שלו? יש לו חשבונות והפקדות כסף והפקדת מסכורת וכן הלאה. ועכשיו אני מחשב את כל הממוצעים של אותו היוזר לפי סוגי האקטיביטי טייפס. אני רואה שיהיה לו פה איזשהו 3 או 4 או 5 ממוצעים, ואני רוצה לקבל את אותם אקטיביטיס של היוזר הזה שגדולים מכל הממוצעים. כלומר, מה שאני אומר פה בעצם זה שאני רוצה להשוות מספר 1, המספר שבא מהלולה החיצונית, כמו קודם,
אבל אני לא משווה אותו למספר אחד אחר, אני משווה אותו לאיזושהי רשימה של מספרים, רשימה של ממוצעים. והשוואה כזאת עם אופרטור גדול מאו, קטן מאו, שווה, היא לא השוואה שהיא מוגדרת בכלל. אנחנו צריכים פה להשתמש במשהו אחר. וכאן הדאטאבייס מספק לנו אוסף של אופרטורים שמפשטים עבורנו את הפעולה הזאת. האופרטורים האלה הם מורכבים משני חלקים. אז קודם כל יש את החלק של האופרטור שאנחנו מכירים, גדול, יכול להיכנס פה גם קטן, שווה, גדול שווה, קטן שווה. והחלק השני, אני אוהב לקרוא לו modifier של האופרטור. וכאן מה שאנחנו מבקשים, זה תחזיר לנו את האקטיביטיז של אותו היוזר, שהאמאונט שלהם גדול מכל רשימת המספרים שחוזרים כאן. אוקיי? מה זה רשימת המספרים שחוזרים כאן? זה רשימת הממוצעים של אותו היוזר. בואו נראה איך זה עובד. הנה, קיבלתי כאן טבלה עם פחות שורות, התנאי פה הוא תנאי שהוא קשוח יותר. אני ביקשתי לא רק להיות גדול מהממוצע הכללי, אלא מאוסף כל הממוצעים. וככה עובד אופרטורים מודיפייר, שימו לב שזה אופרטור שבעצם בצד שמאל שלו הוא מצפה לקבל מספר אחד, ובצד ימין הוא מצפה לקבל רשימה של מספרים, והוא מחזיר לנו true רק אם אותו המספר בצד שמאל גדול מכל המספרים בצד ימין. בסדר? אם לא היית שם את המודיפייר, הוא היה זורק לך error, שכאילו לא יכול להיות גדול מרשימה. בוא נשאל את הדאטאבייס. הנה. More than one row returned by subquery used as an expression. אולי זה לא השגיאה הכי ברורה, אבל כן, הוא לא מסכים לקבל דבר כזה. אז בעצם, כאילו תמיד שאני רוצה לעשות subquery שמחזיר לי, כאילו אני מנסה לחשוב על איזה עוד אופציות יש לי, אם אני עושה, מקודם ראינו שחוזר לי תא אחד, לא משנה כרגע אם זה מספר או סטרינג נגיד, יכול לעשות שווה גם למשהו, אם זה הסטרינג נניח, וכאן אני רואה כאילו עמודה אחת עם כמה שורות, ונגיד מה היה קורה אם הייתה חוזרת לי טבלה, בעצם אני, ב-where אני לא יכול, לא יודע אם אני יכול לעשות כזה, כאילו לא יודע אם יש סיטואציה כזאת בכלל, אני חושב. אז קודם כל, אם נעשה כאן איזשהו ניסוי שבו אנחנו מחזירים יותר משדה אחד, בואו נראה מה יחזיר לנו דאטאבייס, subquery has too many columns, כשמשתמשים במבנה הזה, אופרטור של גדול מאול, או אפילו רק גדול מ, אין משמעות ללהחזיר יותר משדה אחד בטבלה. ממש עוד מעט נגיע לסוג אחר של subquery, ששם כן יש היגיון ב-SQL פנימי שמחזיר יותר משדה אחד, אבל תכף תראה למה זה גם חסר משמעות מספר השדות שמחזיר ה-SQL הפנימי. רק כדי לסגור את הפרק של, או להמשיך את הפרק של גדול מאול, ולראות את כל החברים שלו, כי יש עוד חברים בסדרה הזאת, בואו נסתכל קצת בתיעוד. קודם כל, השם הכללי של אופרטורים, מהסוג של גדול מאול, זה subquery expressions. אפשר למצוא כאן את all, שאותו ראינו, ויחד איתו במשפחה נמצאים גם any. אם גדול מאול אומר, תחזיר לי את מה שגדול מכל מה שהחזירה התת שאילתה, אז אני אומר, תחזיר לי משהו שגדול ממישהו, כלומר, מלפחות אחד. עוד באותה משפחה, יש את האופרטור in, ומה שאין אומר לי, תחזיר לי את כל השורות מבחוץ, שבמקרה שלנו האמאונט שווה לאיזשהו אמאונט מתוך הרשימה. אוקיי? דמיינו לכם שנעשה דבר כזה, איזה שורות יחזירו לי בשאילתה הזאת החיצונית? כל השורות שהאמאונט שלהם הוא במקרה שווה לאיזשהו מספר פה ברשימה, לאחד הממוצעים. נראה לי שיהיה מוזר אם זה יהיה שווה, אבל הנה, כן, מוזר אבל זה קורה. כנראה שיש activity types שיש בהם רק שורה אחת, ואז האמאונט שווה לממוצע, למספר אחד. בסדר, ברור הרעיון של האופרטור אין?
אז עכשיו אני רוצה רגע לאתגר אתכם ולשאול איך אפשר לממש את אין באמצעות אופרטור אחר. אחד אחר מבין השניים שכבר ראינו. כאילו תחס מה ההבדל בין אין לאני, במקרה הזה. מעולה, מעולה. אז אין אומר, אני רוצה שתחזיר לי true על אם הערך נמצא בתוך רשימה של מספרים. אבל אם הערך נמצא בתוך רשימה של מספרים, אז זה בהכרח אומר שהוא גם שווה לאיזשהו ערך מתוך ערכים ברשימה, ואני מקבל פה בדיוק את אותה תוצאה. זה פשוט שקול. אבל הם לא תמיד, כאילו, אז עכשיו אני כאילו שואל למה, אז האם הם תמיד שקולים, או מה ההבדל הזה? אז התשובה היא שאין יכול לשמש אותנו בעוד מקרים, הוא יכול לקבל לא רק subquery, אלא גם ממש רשימת ערכים סגורה שהיוזר עצמו מספק. ואני לא יכול. עוד פעם? אני לא יכול, אם הייתי עושה נגיד, לא יודע, activity type, כאילו אני יודע שאפשר לעשות activity type in, לתת לו נגיד רשימה של כל activity נכון, type. נכון, אתה שואל אם גם כן, יעבוד עם אני. אני חושב שלא, אבל בוא נשאל את הדאטאבייס. לא, הוא לא אוהב את זה. לעומת אין, שהוא כן אוהב את זה. אומנם חזרת הצעה ריקה, אבל השאילתה היא תקינה. אוקיי, בואו נמשיך ונראה. הסתכלנו קודם על התיעוד. בואו נראה את החבר האחרון באותה המשפחה. קוראים לו אקזיסט. ואקזיסט מחזיר לנו true, בתנאי שהתת שאילתה הפנימית החזירה איזושהי תוצאה, שיש בה איזושהי שורה בתוצאה והיא לא חזרה ריקה. בואו נראה קצת מוטיבציה לאקזיסט, ונדמיין שבבנק שלנו, בעקבות בעיות טכניות במערכת המחשבים, מה שקרה זה שחלק מהאקטיביטיז הוזנו פעמיים בבנק. פשוט מישהו הפקיד כסף וההפקדה רצה פעמיים במחשבים, ואנחנו רוצים קודם כל לזהות את הפעולות האלה שקרו פעמיים. עכשיו כאן אני מציע להשתמש יש כמה דרכים לעשות דבר כזה, אני רוצה להציע להשתמש באופרטור exist. איך נזהה activities שבוצעו פעמיים? אז קודם כל אני רץ על כל השורות בטבלת activities, ואני אומר לדאטאבייס, תחזיר לי את אלה שבהם קיימת תשובה לשאילתה הבאה. מה זה השאילתה הבאה? אני מחפש activity אחר, שבו ה-branch ID, ה-account ID, ה-amount, activity type וה-time, הם שווים בדיוק ל-activity החיצוני. כלומר, תחזיר לי משהו שהוא זהה למה שבא מבחוץ, אבל לא זהה ב-100%, כי בכל זאת אני מחפש משהו שקרה, שני activities שקרו פעמיים, סליחה, activity שרץ פעמיים, ואם activity רץ פעמיים במחשב הבנק, הוא כל פעם יקבל מזהה אחר, כי המזהה הוא יוניקי. בואו נריץ את זה, והנה קיבלתי באמת, בואו נסתכל על שתי השורות הראשונות, יש לנו פה שתי אקטיביטיז שכל השדות שלהם זהים, אוקיי? כל פעם הופקד $200, אחרי ההפקדה הראשונה היתרה היא 3,000, אחרי ההפקדה השנייה 3,200, אבל ה-ID שונה, כי בכל זאת הבנק, המחשב ריץ פעמיים את הפעולה. עכשיו, למה בעצם עשיתי פה סלקט אחד, מה זה הדבר המוזר, אולי החסר משמעות הזה? הסיבה ששמתי כאן אחד זה שלאופרטור האקזיסט בכלל לא אכפת מרשימת השדות שחוזרים בשאילתה הזאת. הוא פשוט מחזיר true אם חזרה איזושהי שורה, ומחזיר false אם לא חזרה אף שורה. הערכים, ערכי השדות בשורה הם לא מעניינים, הם לא חשובים. לכן תמיד כשמשתמשים באקזיסט נהוג לעשות דבר כזה או איזשהו קונסטנט אחר, לציין את החוסר החשיבות של מה שבאמת חוזר. אוקיי, זה בסדר, זה אקזיסט, יש גם את נוט אקזיסט, שמחזיר בדיוק את ההפך מעושה שלילה לאקזיסט, אולי נגיע לדוגמה שלו בהמשך. אוקיי, בואו נמשיך הלאה, ראינו את כל המשפחה של subquery expressions, בואו נעבור לנושא החשוב הבא. אוקיי, ועכשיו כדי להמשיך הלאה בקורס ולהמשיך להראות דוגמות מעניינות, הגעתי לגבול של עד כמה אני יכול להשתמש בטבלה אחת כדי להדגים SQL. אני חייב לפתוח עוד טבלה כדי לעשות דברים יותר מעניינים.
ועכשיו בואו נדמיין את התרחיש הבא. הבנק שלנו רוצה להתחיל להציע הלוואות ללקוחות שלו, ומנהל השיווק בבנק מאמין שהודעות פרסונליות ללקוחות לפי המאפיינים הייחודיים שלהם, זה אחלה דרך לפנות אליהם ולהציע להם הלוואות על פי הצרכים שלהם. עכשיו, מי כמונו יודע שכדי להציע הצעות פרסונליות ולתת לאנשים ככה פנייה אישית, אנחנו צריכים איזשהו דאטה חיצוני שאומר לנו מה האנשים מתעניינים, מה הם מחפשים, והבנק שלנו הולך להשתמש בדאטה חיצוני כזה, כדי לעשות פרסונליזציה של ההצעה להלוואה. מה כולל הדאטה החיצוני הזה? איזושהי טבלה שנקראת טבלת סגמנטס. יש לנו כאן את מזהה לקוח, את השם שלו, את המדינה שבה הוא גר, והאם הוא מתכנן לקנות בית, והאם הוא מתכנן לצאת לחופשה. ברגע שנדע דברים כאלה על הלקוחות שלנו, נוכל לדעת איזה סוג הלוואה להציע להם. אנחנו נשתמש בטבלת סגמנטס כדי להדגים את אחד האופרטורים הכי חשובים ב-SQL, שזה אופרטור הג'וין. אם עד עכשיו בסאב-קווירי ראינו שאילתות שיש בהם שני סלקטים, אבל בסופו של דבר אנחנו רוצים לקבל רשימה של שורות עם רשימה של שדות שבאים רק מתוך טבלה אחת. כלומר, הסאב-קווירי עזר לנו בסינון, עזר לנו ככה להבין איזה שורות נרצה לקבל, אבל לא ביקשנו לקבל באותו סלקט שדות גם מטבלה א' וגם מטבלה ב'. וכאן זה ה-use case שלנו, אנחנו נרצה עבור כל אחד מהלקוחות שלנו בבנק לקבל את פרטי הלקוח שלו, אבל בנוסף לזה גם נרצה לקבל האם הוא מתעניין לקנות בית והאם הוא מתכנן לצאת לחופשה, כדי שנוכל לבנות עבורו את המסר השיווקי האישי שלו. אז שימו לב רק לסלקט פה, תכף נדבר על הסינטקס של הפרום, אני רוצה גם לקבל שדות מתוך טבלת activities, client ID למשל, וגם שדות מתוך טבלת segments. ובמקרה כזה שאני רוצה לקבל בסלקט אחד שדות משתי טבלות שונות, אני צריך להשתמש בג'וין. וג'וין אומר שאני צריך לשלב שתי טבלות ולייצר שורות שהן מכילות שדות משתי הטבלות האלה. עכשיו, כדי שהדאטה ביסידה לשלב שורות משתי טבלות בצורה נכונה ולתת לי תוצאה הגיונית, אני צריך להנחות אותו איך בעצם לבצע את הג'וין. וכדי להנחות את הדאטאבייס בביצוע הג'וין, אני צריך להגיד לו שני דברים. קודם כל, איזה שורות מתוך הטבלה החיצונית השתלבו עם איזה שורות מהטבלה, סליחה, לא החיצונית והפנימית, מהטבלה השמאלית ומהטבלה הימנית. איזה שורות השתלבו אחת עם השנייה. במקרה הזה אני אומר לו, עבור כל לקוח בטבלת activities, תן לי רק את השורות מטבלת segments, תצניד לו את השורות מטבלת segments, עם אותו client ID. client ID וclient ID צריכים להיות זהים בין שתי הטבלות. הדבר השני שאני אומר בדאטאבייס, זה מה קורה אם יש לי איזשהו לקוח בטבלת activities, שאין לו סגמנטים, שהשורה שלו היא לא שווה לשום שורה, היא לא מוצאת התאמה עם שום שורה בטבלת segments. וכאן אני מציין את דרך הפעולה שאני בוחר באמצעות סוג הג'וין. מכיוון שאמרתי לו inner join, אני פשוט מודיע לדאטאבייס, לקוח שאין לו סגמנטים, תסנן אותם החוצה. כלומר, כבר בשלב הפרום, חלק מהשורות בטבלת activities יסוננו החוצה. וגם בטבלת סגמנט, דרך אגב, לקוחות שיש להם סגמנטים, אבל הם לא נמצאים ברשימת לקוחות הבנק, גם הם יסוננו החוצה. בואו נעבור קצת לראות איך זה קורה ונדגים. אז קודם כל טבלת הסגמנטים שלנו, טבלה מאוד פשוטה, כאמור client ID, מדינה, שם ועל הכוונה שלהם לקנות בית או לצאת לחופשה של אותם האנשים. ועכשיו בואו נסתכל קצת על תנאי העון הזה. אני מאוד אוהב לדמיין את התנאי פה, את הפרדיקטים שנמצאים בתוך העון, כלולאה מקוננת. בעצם לולאה שרצה חיצונית על טבלת activities, והלולאה הפנימית רצה על טבלת segments, ועל כל שורה בטבלת activities, אני רץ על כל השורות בטבלת segments, ובודק איזה מבין השורות האלה בסגמנטס יש לה את אותה client ID, כמו השורה מטבלת activities. ברגע שנמצא התאמה כזאת,
אז זוג השורות האלה ממשיך איתנו הלאה, לשלב הבא של השאילתה. בואו נריץ את ה-SQL הזה. אוקיי. הנה התוצאה שלנו. אז אם תשימו לב, תראו שיש פה את כל השדות מטבלת activities שהיינו רגילים אליהם, add balance, זה השדה האחרון מטבלת activities, ומכאן אנחנו רואים גם את השדות של טבלת segments. אוקיי, אז קיבלתי את מה שרציתי, קיבלתי את כל פרטי הלקוח שלי, ביחד עם האינפורמציה שרציתי לדעת עליו, האם הוא מתכנן לקנות בית או לצאת לחופשה. זה ברור איך ה-inner join הזה עבד? אחלה. עכשיו בואו נשפר אותו קצת. אני קיבלתי פה תוצאות רק עבור לקוחות שיש להם סגמנטים. אבל אני בתור בנק רוצה לפנות במסרים לכל הלקוחות שלי. ואם יש כאלה שאין להם סגמנטים, אני אפנה להם אולי באיזושהי הצעה כללית לקבלת הלוואה, ואני לא רוצה בכלל להתעלם מהם. וכאן הבקשה הזאת שלי היא מתרגמת לסוג אחר של join. והסוג הזה נקרא left outer join. left outer join אומר לדאטאבייס, תעשה את מה שעשית, את מה שדמיינו קודם עם הלולה המקוננת בתנאי האון, תעשה את כל ההתאמות, אבל אם בסופו של דבר יש איזושהי שורה בטבלת activities שלא מצאת על הסגמנטים, שהתנאי הזה לא עבד בשבילה, תחזיר לי גם אותה, אני עדיין רוצה לקבל אותה, הלקוח הזה עדיין מעניין אותי. הסיבה שכתוב פה left זה שאני רוצה לקבל את כל השורות מטבלת activities. אם הייתי רוצה לקבל את כל מה שבא מהסגמנט, הייתי כותב right במקום. אם הייתי רוצה לקבל גם וגם, הייתי כותב פה full. בואו נראה איך עובד left outer join. אז הנה אתם רואים קודם כל, בחלק הראשון של הטבלה, קיבלתי כרגיל את כל מה שקיבלתי מה-SQL הקודם ב-inner join, אבל אם נראה קצת למטה, נראה משהו מוזר. נראה פה רשימה נוספת של לקוחות, במקרה הזה זה רק לקוח אחד, שעבורם יש לי אומנם את כל השדות מטבלת activities, אבל אין לי אפילו שדה אחד מטבלת segments. מה שאתם רואים פה כאן, זה למעשה, זה נקרא null בדאטאבייס, זה היעדר ערך או ערך לא ידוע. למה יש פה ערך לא ידוע? מה אתם חושבים? מה זאת אומרת? מה הסיבה שקיבלתי כאן נלים? מעבר לזה שכאילו לא היה בטבלת סגמנטים? מעולה, לא, זה לא מעבר לזה, בדיוק הסיבה. עכשיו קיבלתי אולי שזה קטע מיוחד. לא, לא התכוונתי למשהו עמוק יותר. אני ביקשתי לעשות outer join, ולכן קיבלתי גם לקוחות שיש להם activities, אבל אין להם סגמנטים. מה שהדאטאבייס, אני רוצה קצת להתעכב על הנאלים האלה, זה דבר מאוד חשוב בדאטאבייס. נאל לא מציין ערך ריק, והוא לא מציין ערך שלילי, והוא לא מציין סטרינג ריק, ולא לא שום דבר בסגנון הזה. נאל זה פשוט הדרך של הדאטאבייס לומר לנו, אני לא יודע. הדאטאבייס לא אומר שאותו לקוח הוא מתכנן לקנות בית, וגם לא אומר שהוא לא מתכנן לקנות בית. הדאטאבייס אומר, אני לא יודע. אין לי מושג מה קורה עם הלקוח הזה מבחינת העמודה הזאת. אותו הדבר עם יציאה לחופשה. נעל מציין, אני לא יודע. זה לא עוד ערך ברשימת הערכים שהשדה הזה יכול לקבל, true or false. בואו קצת נראה איך הדאטאבייס מפרש נעלים. אתם יודעים, אבל לפני כן, נסכם את איך עבדו הג'וינים עם אלגוריתם הג'וין. אז כמו שדיברנו קודם, איך עובד join? בעצם כמו לולה כפולה. רצים על השורות בטבלת activities במקרה שלנו, כל שורה בטבלת activities נקרא לאינדקס של ה-L, left, ואז בתוך לולה פנימית רצים על השורות בטבלת segments, right, ואם התנאים שבתוך ה-on מתקיימים, אז מייצרים שורה חדשה שמכילה את כל השדות בשורה left, כל השדות בשורה right, זה הופך להיות שורה חדשה וזה מתווסף לסט התוצאות שהג'וין יחזיר. אוקיי? במקרה שלנו, התנאים שבאון הם תנאים פשוטים, אנחנו פשוט דורשים התאמה על קליינט ID. זה האלגוריתם של inner join, ארבע השורות האלה.
אם לעומת זאת אנחנו ב-outer join, אז יש פה קטע נוסף. שימו לב שיש פה איזשהו if שהוא מקונן תחת שורה מספר 1 ולא תחת שורה מספר 2. אם אנחנו ב-outer join ועבור איזושהי שורה מסוימת בטבלת activities לא הייתה שום התאמה, כלומר התנאים שבעון אף פעם לא התקיימו עבורה, אז אנחנו עדיין נוסיף אותה לסט התוצאות של הג'וין, אבל פשוט נוסיף אותה עם נל, כי אין לנו מה לומר על, על הצד של הסגמנטים במקרה הזה. אז זה לגבי outer join. זה כמובן לגבי left outer join, right outer join, פשוט תדמיינו את ההפך, נלולה הפוכה וכאן מטפלים ב-right. full outer join, תדמיינו שיש פה עוד איזושהי לולה, הכל פה נראה קצת אחרת, אבל אנחנו מטפלים, אנחנו עושים תנאי כזה, גם עבור השורות בטבלת segments, וגם עבור השורות בטבלת activities. זה אלגוריתם של join בדאטאביס. בואו נחזור ונדגיש קצת איך הדאטאביס רואה נעלים. וכאן אני שואל את הדאטאביס כמה שאלות לגבי נעל. אני לא עושה from שום טבלה, כי אני רק שואל את הדאטאביס על נעל, לא מעניינים אותי ערכים מתוך טבלה. ואני שואל את הדאטאבייס, האם נעל שווה לנעל? ומה התשובה של הדאטאבייס? אני לא יודע. כי מה זה נעל? ערך לא ידוע. אז האם ערך לא ידוע אחד שווה לאיזשהו ערך לא ידוע אחר? יכול להיות שכן, יכול גם להיות שלא. אז אני לא יודע. מאותה סיבה הוא נעל לי, אני לא יודע אם אני שואל אותו, האם נעל שונה מנעל? האם נעל שווה לסטרינג ריק? יכול להיות, זה ערך לא ידוע. אולי הוא סטרינג ריק, אבל אולי לא. אז התשובה היא אני לא יודע. אוקיי, אז עד עכשיו אולי זה נראה קצת מייאש, כי כל דבר שמערב נעל פשוט מחזיר נעל, אני לא יודע, אבל הדאטאביס בכל זאת נותן לנו כלים כדי שנוכל לעבוד עם נעל, וספציפית כדי שנוכל לפחות לברר האם שדה מסוים הוא נעל, הערך שלו לא ידוע. והדרך שהדאטאביס מאפשר לנו לעשות את זה, זה באמצעות האופרטור is. האם נעל is נעל? כן, true, ערך לא ידוע הוא ערך לא ידוע, הוא מסוג של ערך לא ידוע. האם אפס הוא מסוג נל? לא, פה אני מקבל תשובה חד משמעית, לא, רק נל is נל, אפס is not נל, גם false is not נל, בסדר? כלומר שאנחנו רוצים לעבוד עם נלים, אנחנו משתמשים באופרטור is, ולא בשווה ולא בשונה ולא בשום דבר אחר. בניגוד להרבה שפות תכנות, נל לא שקול לפולס ולא שקול לסטרינגים ריקים ולא שקול לשום דבר אחר. אוקיי, בואו נראה עוד איזושהי דוגמה שבה אני משתמש בנעל ונסגור את נושא הנעלים. אני רוצה לקבל את כל השורות מטבלת activities שאין להם סגמנטים. אני רוצה לדעת לאיזה לקוחות אצלי אין סגמנטים. למה אני רוצה לדעת את זה? כי אולי אני אגלה שיש לי המון המון לקוחות שאין לי עבורם דאטה בטבלת סגמנטים, ואני רוצה להשיג טבלת סגמנטים חדשה ממקור אחר כדי שאני אוכל לתרגט אותם בצורה אישית. מה אני עושה כאן? אז קודם כל, ברגע שאמרתי אני רוצה לקבל את כל הלקוחות מטבלת activities, אני כבר יודע שיש פה איזשהו left outer join, אני לא רוצה שהג'וין יסנן לי לקוחות בעצמו, אני רוצה אחר כך לעשות סינון שלי. אז יש לי כאן את ה-left outer join שהחזיר לי את כל הלקוחות מטבלת activities, בין אם יש להם סגמנטים ובין אם לא, אבל איך אני מקבל דווקא את אלה שאין להם סגמנטים? מה שמייחד אותם, מה שמייחד את הלקוחות שאין להם סגמנטים, לא יודע מה קרה פה, אוקיי, זה שאצלם יש את הערך נל, בכל השדות של טבלת סגמנטס, ספציפית, בשדה client ID בטבלת segments יש להם ערך נל, וכאן אני שם את הפרדיקט is נל. אוקיי, מעולה. אז קיבלתי באמת, במקרה שלנו זה רק לקוח אחד, מספר 503, רק לא אין סגמנטים וקיבלתי את מה שרציתי. עכשיו, יש פה משהו שהוא קצת מוזר בשאילתה שלי. אני ביקשתי לקבל את כל הלקוחות שאין להם סגמנטים, אבל גם ביקשתי להציג בסלקט את הערכים של הסגמנטים שלהם, שברור שזה יהיה נעל, כי מראש ביקשתי את מי שאין לו סגמנטים, קצת מיותר להציג את הערכים האלה. וכאן אני מציע, במקום להשתמש בג'וין הזה,
לחזור לאופרטור האקזיסט שלנו, ונראה כאן דוגמה אחרת שנורא מקובל להשתמש באקזיסט לצורך הזה. והוא בעצם עונה לנו כאן השאלה, תן לי את כל השורות מטבלה א' שלא נמצאות בטבלה ב', או שאין להם איזשהו מאצ'ינג בטבלה ב'. ואני אומר לו, תן לי את כל השורות מטבלת activities, כן, זו הטבלה החיצונית, כאשר not exist איזשהו סגמנט בטבלת segments, שיש לו את אותו client ID של אותו לקוח מטבלת activities. אוקיי, אני אקבל פה את אותו הדבר, אני אקבל פה את ה-client ID הזה שאין לו סגמנטים בטבלת ה-segments. ברור איך עובד ה-exist הזה? אני רוצה לומר פה עוד איזושהי מילה על יעילות. כשעושים דבר כזה, השאילתה הפנימית היא לא בהכרח תרוץ עד הסוף, היא לא בהכרח תרוץ על כל השורות בטבלת segments. מספיק שהאקזיסט מקבל איזושהי תוצאה אחת, שיודע שיש לו איזושהי תוצאה אחת בסט התוצאות שהוא יחזיר, אז הוא כבר יודע מה התשובה, הוא כבר יודע שהוא צריך להחזיר true. לא משנה אם יש לי תוצאה אחת או 30 תוצאות. הוא מיד יחזיר true, במקרה שלנו זה מיד יהפוך לפולס, אבל מה שחשוב זה שהאקזיסט יפסיק את הריצה של השאילתה הפנימית ברגע שהוא יכול, ברגע הכי מוקדם שהוא יכול. שזה ביצוע מאוד יעיל של הפעולה לעומת מה שקורה ב-Left Outer Join, שקודם כל יתבצע כל הג'וין הזה עם טבלת סגמנטס עד הסוף, ורק אז ירוץ הפרדיקט שיעשה פה סינון. ה-Where תמיד רץ אחרי הפרום. אז זה במקרה שלנו פחות יעיל, זה הרבה יותר יעיל. מה שאמרתי עכשיו לגבי exist, תקף לגבי כל ה-subquery expressions, גם any ו-all ו-in, אל תסמכו עליהם שירוצו עד הסוף, הם ירוצו עד הרגע שבו הם יוכלו להחזיר תשובה. אז מומלץ להשתמש בהם על פני ג'וין, כשאפשר. אוקיי, בואו נראה עוד משהו שהוא ככה קצת עדין לגבי ג'וינס. עכשיו אני רוצה לקבל, אז אני אחת תרחיש, לקוחות שמדינת לואיזיאנה, אסור לי להשתמש בדאטה של סגמנטים כדי לטרגט אותם. למה? חוקי הגנת פרטיות. אז איך אני בעצם מבצע את הדבר הזה? אני עדיין רוצה, אני רוצה לחדד רגע את מה שאני רוצה לעשות, אני עדיין רוצה לטרגט את כל הלקוחות שלי בבנק, אבל לקוחות במדינת לואיזיאנה, אני רק לא רוצה להשתמש בסגמנטים כדי לטרגט אותם. כלומר, לקוח מלואיזיאנה יקבל הצעה כללית להלוואה, הוא לא יקבל הצעה להלוואה לקניית בית או הצעה להלוואה לחופשה, כי אני לא רוצה לדעת את הדבר הזה, אני לא יכול לדעת את זה. אז דרך אחת אולי לחשוב להתמודד עם זה, זה פשוט לבצע את ה-outer join הרגיל שלנו, אנחנו רוצים לקבל את כל הלקוחות בטבלת activities, ואחר כך בואו נסנן את אלה מלואיזיאנה, נעשה ככה state שונה מלואיזיאנה. אני מריץ את הדבר הזה, אוקיי, ובואו נראה מה קיבלתי. תזכרו שמה שרציתי לקבל זה את כל הלקוחות שלי, אבל עבור אנשי לואיזיאנה לא רציתי לקבל את הסגמנטים. וכאן אני רוצה להדגים לכם את הבעיה שיש עם דרך הפעולה הזאת. קודם כל קיבלתי כאן רק 12 שורות, בעוד שבטבלת אקטיביטיס המקורית שלי היו 26 שורות. כבר נפלו חלק מהשורות, שזה לא מה שרציתי שיקרה, לא רציתי לסנן שורות. ובואו נראה מה יש לי כאן. יש לי כאן רק לקוחות ממדינת טקסס, ושוב פעם, זה לא מה שרציתי. אני כן רציתי לראות את אנשי לואיזיאנה, אבל רק לא רציתי לראות את המידע של הסגמנטים שלהם. יותר מזה, אני גם כן רציתי לקבל פה לקוחות שאין להם סגמנטים בכלל, ושאותם אני אתרגט במסר כללי, אבל הם איכשהו סוננו לי החוצה. וכאן זה המקום לומר עוד איזשהו משפט על לוגיקת הפרדיקטים שמתבצעת כאן ב-SQL, ולחדד משהו שאמרתי בשיעור הקודם. אז דיברנו על זה שבפסוקית ה-where אנחנו מכניסים פרדיקטים, וכל פרדיקט רץ בלולת ה-for-each עבור כל אחת מהשורות, ומחזיר או true או false, ועל מה שחזר true זה ממשיך הלאה לכיוון ה-select ולחושבות התוצאות. אז אני טיפה שיקרתי בזה שיחזור או true או false, יכול לחזור עוד דבר. יכול לחזור ערך שנקרא unknown. כאשר אנחנו מריצים פרדיקט
ומבצעים פעולה של, נגיד, פה שונה מ, או שווה ל, או כל אחת מהפעולות שראינו שם על נל, שמחזירה נל, אז בעצם הפרדיקט רואה שיש לו נל, הוא פשוט מחזיר את התשובה unknown. כלומר, יש פה ערך שלישי, לא true ולא false, unknown. עכשיו, מה הוא עושה עם ה-unknown הזה? הוא ממשיך להחזיר רק את מה שחזר עבורו true. כלומר, אם חזר false או שחזר unknown, השורה לא תמשיך הלאה. אז עבור כל הלקוחות שהסגמנטס, נקודה state שלהם, שווה לנל, הם בכלל לא יחזרו, כי הפרדיקט אמר שהם unknown. וגם עבור כל הלקוחות שהסטייט שלהם הוא ליזיאנה, יחזור במקרה הזה פשוט false, וכמובן שהם לא יעברו הלאה לסלקט. אבל זה, כל הדבר הזה, זה לא מה שרציתי שיקרה. רציתי לקבל פשוט את כל הלקוחות שלי, אבל לא לקבל את האינפורמציה של הסגמנטים עבור אנשי לואיזיאנה. הדרך הנכונה לעשות דבר כזה היא פשוט, זה אולי יראה קצת מוזר, להכניס את, את התנאי הזה שהיה בוואר, להכניס אותו לתנאים של האון. ואז בעצם מה שאני אומר לדאטאבייס, בואו רגע נזכר באלגוריתם שלנו, תדמיינו שיש כאן עוד end state שונה מלואיזיאנה. ואז בא כאן לקוח שהוא ממדינת לואיזיאנה בשורה השמאלית, אנחנו בודקים את כל התנאים באון, האם סטייט שונה מלואיזיאנה, וזה פולס, כי סטייט דווקא כן שווה ללואיזיאנה. אז במקרה הזה, אותו לקוח פשוט, הוא לא, הוא והסגמנט שלו לא ייכנסו לסט התוצאות של הג'וין. אבל מה כן יקרה עם אותו לקוח? מכיוון שאנחנו באוטר ג'וין, אז הוא כן ייכנס לסט התוצאות של הג'וין דרך שורה 7-8, אבל הוא ייכנס עם נל. שזה בדיוק מה שרציתי. רציתי להכניס אותו בלי אינפורמציה של סגמנטים, לא רציתי לסנן אותו החוצה. מה שהדגמתי כאן זה טעות שהיא מאוד מאוד נפוצה ב-Outer Joins ב-SQL, ופשוט תשימו לב, אם התנאי שלכם צריך להיות תנאי ב-On Conditions או ב-Where. ה-Where תמיד רץ אחרי שה-Join יסתיים, ה-On Conditions מגדירים את ה-Join. אוקיי, ועכשיו בואו נסכם את הפרק הזה של ה-Joins, וכנראה גם את השיעור כולו, באיזשהו חידון Joins קצר. והחידון הולך לראות ככה. כל פעם אני אתן לכם איזושהי שאילתה, ואני רוצה שאתם תגידו לי כמה שורות יחזרו מאותה שאילתה. לא דיברתי על ה-count כוכבית, זה איזושהי פונקציית הקבצה, כמו sum ו-average, שפשוט מחזירה את כמות השורות בקבוצה. וכאן אני שואל שאלה פשוטה, count כוכבית from activities. מה שאתם רואים פה זה אליאס, פשוט לא השתמשתי ב-as. כמה שורות יש לי בטבלת activities? 26. בואו נמשיך, יוניון, עוד אופרטור, אני לא ארחיב עליו את הדיבור, הוא פשוט לוקח תוצאות של שתי שאילתות ומשרשר אותן אחת לשנייה. אוקיי, אז בואו נריץ את כל הדבר הבא. ואני רוצה גם לדעת כמה שורות יש לי בטבלת סגמנטס, וכאמור ראינו קודם, יש לנו שלוש שורות. תרשו לי רגע לסדר כאן איזשהו order by, כדי ש... יציג לי את התוצאות של החידון בסדר שאני רוצה. ובואו נוסיף עוד שלב לחידון. כאן ב-SQL השלישי שלי, שעושה inner join בין segments ל-activities, אבל שימו לב לתנאי, הוא true. זוכרים את האלגוריתמים מקודם? On conditions, הם תמיד מתאמתים. כמה שורות לפי דעתכם יחזרו לי כאן? בואו נעשה קצת ביחד, בטבלה השמאלית, בלולה השמאלית היא תרוץ על 26 שורות, הלולה הזאת הפנימית תרוץ על 3 שורות, on condition זה תמיד true, כלומר תמיד זה יתקיים, אז כמה שורות פה אני מוסיף לסט התוצאות של הג'וין? וזה היה, מה היה שם, inner join? מה... יש לנו כאן inner join, כן, inner join. של... inner join של activities ו-segments, כלומר ירוץ רק החלק הזה של הקוד, וה-if הזה הוא תמיד מחזיר true. אז אני אתקדם קצת, כדי שנספיק לראות את כל החידון, אז זה בעצם 26 כפול 3, על כל אחת מהשורות פה, היא פשוט תעבוד עם כל אחת מהשורות פה, if true, כן, נצרף אותם לסט של, של התוצאות, ונריץ את כל זה ונראה, באמת 26
כפול 3. שימו לב שזה השאילתה השלישית, קצת התבלבלו לי פה התוצאות. בואו נסבך עוד טיפה, וכאן אני מבקש עדיין inner join, אבל התנאי הוא הפעם הוא false, כלומר על כל צמד שורות, התנאי יגיד לי לא, אל תצרף את הצמד הזה לסט של התוצאות. אתם רוצים לומר כמה שורות יחזרו לי כאן? לא אמור לחזור, לא? מעולה, כן. כמובן שאפס, אם על הכל חזר false ואני לא ב-outer join, אז אין תוצאות ב-join. ומה קורה במקרה הזה, שאני ב-left outer והכל true? left outer והכל true, זה נראה לי כמו, כאילו תכל'ס זה מבחינת כמות זה אמור להיות כמו ה-inner שהכל true, לא? מעולה, מעולה. מכיוון שהתנאי הוא true, אז כל השורות ימצאו התאמות בשלב הזה וייכנסו, למעשה החלק הזה בכלל לא ירוץ עליו שורה, אין צורך, כי כולם כבר עברו בהצלחת השלב הזה, 78 בדיוק כמו שראינו קודם 78. בואו נמשיך. עכשיו אנחנו עם full outer. full outer, תזכרו, זה גם ימין וגם שמאל, אבל עדיין הכל true. היית אומר אותו דבר. ממש אותו הדבר, צודק. אני אפילו לא אריץ את זה עכשיו, נריץ עוד מעט. וכאן אנחנו ב-left outer עם false. אז את הכמות שיש ב-left. 26. נכון. נמשיך את זה. אתה צודק, זה הכמות שיש ב-left, פשוט הסגמנט, הוא נמצא בצד שמאל, אז זה 3. אבל מעולה. חשיבה היא נכונה. והשאלה האחרונה היא זאתי, אנחנו עם full ו-false. full ו-false, אז יחבר ביניהם, לא? ייתן לי כאילו 3 ועוד 26. כל הכבוד. למעשה במקרה הזה, אף אחת מהשורות לא תמצא כאן התאמה, כי תמיד התנאי הוא false. אנחנו ב-full outer join, אז אמנם האלגוריתם הזה הוא לא בדיוק מתאר full outer join, אבל אפשר לדמיין איך נראה full outer. כל השורות ייכנסו ללולאות הברירת מחדל האלה, נקרא להם. קודם כל ייכנסו כל השלוש, ואחר כך ייכנסו כל ה-26, ולכן אנחנו נקבל פה 29 שורות בתוצאה. מעולה, זה חידון שבאמת ממחיש את איך מתבצעים הג'וינס השונים. אוקיי, אני אנסה לעשות בזריזות את הנושא האחרון שרציתי לעבור עליו. אני מזכיר לכם מהשיעור הקודם איזשהו חוב שרציתי לסגור, שהשתמשתי כאן ב-case when, והשתמשתי בו 3 פעמים, כי בהתחלה ניסיתי שלא לעשות את זה, ניסיתי להשתמש באיזשהו אליאס שנקרא sign demand, שהגדרתי פעם אחת ולהשתמש באותו אליאס, אבל השתמשתי בו בצורה לא חוקית, הדאטאבייס לא קיבל את זה, ובאמת אותו case when נאלצתי להעתיק אותו 3 פעמים לתוך השאילתה. ואמרתי שזה בעצם איזשהו חוב שלי, שיש פה קוד מכוער שאני רוצה לכתוב אותו בצורה שהיא יותר אלגנטית. אז הגיע הזמן לסגור את החוב הזה. ואני רוצה לסגור אותו באמצעות subquery, בתור שלב ראשון בתור subquery, כמו שראינו שיש subqueries ב-where, בתחילת השיעור ראינו איזשהו where שנכנס לתת שאילתה, אז גם בתוך הפרום אפשר לשים תת שאילתה, ו... אני חושב שזה אפילו נראה יותר טבעי מסאב-קווירי בתוך ה-where, כי דיברנו על אופרטורים, שכל אחת מפסוקיות ה-SQL היא אופרטור שמצפה לקבל טבלה ומחזיר טבלה. עד עכשיו שדיברנו על הפרום, ראינו שהוא פשוט לוקח באופן טבעי טבלה מהדאטאבייס, או שהוא לוקח איזשהו ג'וינט בין שתי טבלות שהגיעו מהדאטאבייס, אבל זה לא חייב לקרות ככה. פרום יכול גם לקבל טבלה שנוצרה על ידי שאילתה אחרת. בסופו של דבר, סלקט מחזיר טבלה. ופרום אחר, פרום חיצוני, יכול להשתמש באותה טבלה, והנה נבנית לנו שאילתה חדשה. אוקיי, יש לי שאלה טכנית אליכם, אני אוכל למשוך עוד 5 דקות? מעולה, תודה. אני אספיק דברים שלא הספקתי בשיעור הקודם. אז מה שאני עושה כאן, זה להשתמש באיזושהי שאילתה פנימית,
בשביל לחשב רק פעם אחת את השדה שאותו חישבתי פעם קודמת שלוש פעמים, ואז נשתמש כבר בשדה הנחושב בשאילתה החיצונית. אז מה אני עושה כאן? בואו נסתכל על הסלקט הפנימי. אני מבקש מתוך טבלת activities את, קודם כל כוכבית, את כל השדות שיש בה במקור, ובנוסף אני מריץ איזשהו חישוב של שדה חדש, אני קורא לו signed amount. עוד משהו חשוב שאני עושה כאן, אני נותן שם. אני נותן שם לשאילתה הפנימית הזאת, כדי שאני אוכל להתייחס אליו אחר כך. ראינו מקודם שיש אליאסים לטבלאות, אז גם כאן אני משתמש באליאס לטבלה, כדי שאני אוכל להתייחס אליה. אז יש לי את טבלת signed activities, שהיא כמו activities, רק שהוספתי עוד שדה מחושב. וברגע שיש לי את הדבר הזה, אני יכול להמשיך ל-where, וכמובן להשתמש בשדה signed amount, הוא כבר חושב לי בפורם, פורם סיפק לי אותו, אני יכול להשתמש בו, אני יכול כמובן גם להשתמש בו אחר כך בסלקט, ובכמה דרכים שאני רוצה, נריץ את הדבר הזה, וזה יעבוד. אני רוצה לומר גם מילה אחת על יעילות כאן, לפני שנראה עוד דרך לפתור את, את אותה הבעיה. מה שיש לנו כאן זה בעצם פעמיים שליפה, בעצם איזושהי שליפה שמתייחסת לטבלת activities, אבל הפרדיקט, השליפה מתייחסת לטבלת activities פעם אחת כסלקט פנימי, שכביכול אמור לרוץ בתור הדבר הראשון. אם אתם זוכרים בשיעור הקודם, דיברנו על זה שסוקית הפרום תמיד תרוץ ראשונה. אוקיי. אבל יש לי כאן גם איזשהו פרדיקט על אותה טבלת activities, והפרדיקט נמצא מחוץ לפרום. כלומר, אם הדברים יקרו בסדר טבעי, קודם כל ירוץ כל הדבר הזה, תחזור התוצאה ל-where, ואז ה-where יסנן את מה שחזר מהפרום. שאפשר לראות כאן איזושהי חוסר יעילות. אם אנחנו מראש יודעים שאנחנו הולכים לסנן את טבלת activities, אז בואו כבר נסנן אותה מראש, ולא נחזיר את, לא נחזיר את הכל רק כדי לסנן אחר כך. תדמיינו טבלות ענקיות, זמן ריצה, ביצועים, זיכרון. והדאטאבייס מודע לחוסר יעילות הזאת, והאופטימייזרים של הדאטאבייס הם גם מספיק חכמים כדי לפתור אותה. ומה שנעשה כאן זה תהליך אופטימיזציה שנקרא predicate pushdown. הדאטאבייס ממש במקרה הזה ייקח את הפרדיקט הזה וידחוף אותו לכאן, לתוך הסלקט הפנימי. הוא יסנן לנו את הטבלה ומראש יחזיר לנו רק את מה שהיה מסונן אחרי הפרדיקט הזה. אז זה ככה, איזושהי אופטימיזציה שדאטאבייסים יודעים לעשות בצורה מאוד, מאוד יפה בשבילנו. אני לא אומר שכל חוסר יעילות בשאילתות שאנחנו נכתוב, הדאטאבייס יפתור באמצעות אופטימיזציה, אבל חלק מהדברים כן. חלק אחר זה באחריותנו. עכשיו אני רוצה להראות דרך נוספת לפתור את הדבר הזה, והמוטיבציה לדרך האחרת היא שה-SQL הזה אומנם הוא ולידי, הוא נכון, הוא גם פותר לנו את הבעיה של שכפול קוד, אבל הוא קצת קשה לקריאה. Select, תסתכלו על זה ככה במבט על, Select, From, Select, Where, רגע, מה נמצא בחוץ, מה נמצא בפנים, מה רץ קודם, תדמיינו שאני שם פה בעצם איזשהו join, שגם הצד השני של הג'וין הוא עושה איזשהו select ומייצר לנו subquery, לא, מתחיל להיות קצת לא, אני מקווה שאתם מרגישים את זה, מתחיל להיות קצת לא נעים לקרוא ולהבין מה SQL הזה עושה. ובשביל זה התקן של SQL מספק לנו דרך הרבה יותר נוחה ויפה לדעתי לממש דברים כאלה, והדרך הזאת נקראת CTE, Common Table Expressions. ואיך שהדבר הזה עובד, זה בעצם שאנחנו נגדיר כל מיני שאילתות, לפני שנריץ את הסלקט הכללי שלנו, אנחנו נשתמש במילה with, כדי לספר לדאטאבייס, שפה אנחנו מגדרים איזושהי שאילתה, שהיא שאילתת עזר לשאילתה הכללית שלנו, שעלה אנחנו רוצים לקבל תוצאות. פה השתמשתי ב-with אחד, אבל אפשר להשתמש בהרבה. ואני אומר לדאטאבייס, תייצר לי איזושהי טבלה חדשה, צורך העניין, תקרא לה signed amount activities, שימו לב שפה אליאס מופיע לפני שם הטבלה, זה קצת שונה ממה שראינו קודם, והנה הטבלה הזאת, אז אני בוחר כמה שדות מטבלת activities, ואני
גם מחשב את אותו שדה שחישבתי קודם בסאב-קוורי, אני מחשב אותו גם כן כאן, ואז אני מגיע לחשב את השאילתה העיקרית שלי, ובשאילתה העיקרית אני כבר יכול להשתמש במה שהגדרתי כאן, אז זה כבר חושב, בוצע, אני עושה שליפה מתוך signed amount activities, ואז כמובן שאני יכול להשתמש ב-aware ובסלקט שלי או בכל מקום אחר, בכל מה שחישבתי בשאילתה החיצונית. אני חושב שהרבה יותר נוח לקרוא את הדבר הזה מאשר לקרוא שאילתות שמקוננות אחת בתוך השנייה. במיוחד כשיש פה כמה רמות של כינון או כמה שאילתות שצריך להגדיר אותן אחת אחרי השנייה. והדבר הזה הרבה יותר נוח. עוד מילה של יעילות בהקשר הזה, כשהדאטאבייס נתקל בדבר כזה ב-CTE, הוא יכול לבחור לפעול באחת משתי דרכים. או שהוא לוקח את כל הדבר הזה, את כל הטבלה הזאת הפנימית שאני הגדרתי, ודוחף אותה לכאן, כלומר ממש לתוך הפרום, ואז הוא בעצם מייצר SQL שדומה לזה ומריץ אותו, אבל זה לא אכפת לנו, זה לא SQL שאנחנו קוראים, זה SQL שאותו הוא מריץ, לא אכפת לנו שיעשה את האופטימיזציה הזאת לצורך ביצועים. זה אפשרות אחת. מה שטוב באפשרות הזאת, זה שאז הוא גם יכול לעשות predicate push down, כמו שראינו קודם. או האופציה האחרת, כשהוא רואה דבר כזה עם וויז, האופציה הראשונה, השם שלו נקרא inlining, כלומר, ממש לדחוף את זה, את השורה הזאת לתוך זה. האופציה השנייה נקראת materialized CTE, ומה שזה אומר שהוא הופך אותו למשהו ממשי, כלומר הוא מריץ את הדבר הזה, עוד לפני שהוא הגיע לשאילתה העיקרית שלנו, הוא מריץ את הדבר הזה, הוא שומר את כל התוצאות בתור טבלה בזיכרון, ואז הוא ממש מריץ את ה-SQL הנוסף על הטבלה הזאת שהוא שמר בזיכרון. פה כבר זה דרך פעולה שהיא פחות יעילה, חשבו על מקרים שבהם השאילתה קוויז תחזיר לנו טבלה שהיא מאוד גדולה, והדאטאבייס החליט שהוא צריך לשמור אותה בזיכרון, יש פה השלכות על ביצועים. לשמחתנו, הדאטאבייס פועל בצורה נורא נורא יעילה, ועושה דברים כבדים רק אם באמת יש צורך, והמקרה היחיד שבו דאטאבייס יפעל בדרך של materialized, זאת אומרת, ייצור פה טבלה אמיתית וישמור אותה בזיכרון, כמובן שהטבלה היא זמנית, צורך השאילתה הזאת, המקרה היחיד שבו יעשה את זה materialized, זה אם אני משתמש בדבר הזה, ביותר מסלקט אחד בהמשך. כלומר, תדמיינו שיש פה את הוויד הזה, ואחר כך יש לי עוד וויד, ואחר כך עוד אחד ועוד אחד, וכמה מהאלה שנמצאים בהמשך, משתמשים בזה, ב-signed amount activities. במקרה הזה, הדאטאבייס לא יכול להרשות לעצמו לעשות predicate pushdown, כי יכול להיות שוויד אחד כן ישתמש בפרדיקט, וויד אחר לא ישתמש בפרדיקט, ישתמש בפרדיקט אחר, כלומר, אי אפשר מראש לסנן את הדבר הזה, כי הוא משמש לכמה צרכים שונים. במקרה הזה, הדאטאבייס יחשב אותו מראש וישתמש בו בהמשך. אז שימו לב שאתם לא מחזירים פה דברים נורא כבדים ב-CTE. בסדר, ברור הרעיון הזה? אחלה. יש לי שאלה לגבי ה-WID, שאלה קטנה. כאילו, יש לי הגבלה על מה הוא מחזיר, זאת אומרת, פה ראינו מקרה שיצרנו בעצם איזושהי טבלת עזר, אבל תיאורטית הייתי יכול ליצור איזושהי שאילתה שנגיד אני לא יודע בוודאות, נניח אם מסתכלים על הדוגמאות של ה-in וה-all וכל זה, נניח שיש לי איזו שאילתה שאמורה להחזיר לי איזה IDs של יוזרים, ויכול להיות שלפעמים יהיה ID אחד, יכול להיות שלפעמים יהיה כמה IDs כאלה, זה משנה לו מה האובייקטיב יכול שחוזר, או זה יכול להיות סל, זה יכול להיות עמודה, כאילו לא מעניין אותו, אין לו הגבלה על מה חוזר מהוויד. ההגדרה היא שפשוט זה צריך להחזיר את טבלה. הוויד עצמו לא שם שום מגבלה על מה שהוא מחזיר. אתה יכול להשתמש בזה בתור גם, בתור נגיד, אתה יודע, נגיד להחליף ב-where, לעשות where amount שווה מה שחזר לי מהוויד. אני יודע שחוזר סקלה. אם אתה יודע, אני לא בטוח, בואו נחזור רגע למקרים שבהם זה כן היה אפשרי. הסיבה שזה עבד כאן, זה שהדאטאבייס, רק מלהסתכל על השאילתה הזאת הפנימית, מבלי לחשב אותה, רק מלהסתכל עליה, הדאטאבייס יודע שחוזר פה סקלר. אוקיי, כי יש פה פונקציית אגרגציה, ויש פה
ויש פה רק שדה אחד שביקשתי. מבלי להריץ, אני יודע שיש פה סקלר, לכן זה חוקי. עכשיו, הוא לא יניח את ההנחה הזאת, כאילו, הוא יניח הפוך, שכאילו, לא יודע, הוא יגיד, תחזור לי טבלה, הוא לא יודע להגיד שזה... יכול להיות, אם אתם רוצים נעשה איזשהו ניסוי קטן, אוקיי, אז יש לי פה וויץ שמחזיר לי בוודאות סקלר. בוא נראה. אני חושב... יפתיע אותי אם זה יעבוד, זה לא יעבוד, כבר פה אני מקבל הודעה שגיאה. כן, אין לו מושג מה אני רוצה. אולי דבר... אולי דבר כזה יעבוד? אוקיי, זה כן בסדר. כלומר, הוא כן ידע להבין מראש שה-CTE שלי מחזיר סקלר, הוא יעשה את הפרשנות כל הדרך, והוא כן מספיק חכם לקבל את זה. אוקיי, בואו נסכם. נדלק פה על משהו שרציתי להראות את האספקטי, אבל כן ראינו CTE. אז בהרצאה הזאת ראינו שאילתות שהן מורכבות יותר ממה שראינו בשיעור הקודם, ראינו שאילתה שמכילה כמה סלקטים, ראינו שאילתות ששולפות מכמה טבלאות שונות, וראינו את, אני חושב שראינו את כל הדרכים השונות ב-SQL לשלב סלקטים ולשלב טבלאות שונות. ובהרצאה הבאה שלנו, שתהיה הרצאה האחרונה, אנחנו קצת נאתגר את רעיון הסכמה של הדאטאבייס. האם הסכמה שבה השתמשתי, שמכילה רק טבלה אחת, זה הדבר הנכון, זה דבר ממש לא נכון, או קצת נחדד, באיזה use cases נכון להשתמש בסכמה כזאת, ובאיזה use cases עדיף לעשות משהו אחר. אז תודה רבה לכם. תודה רבה. ביי, תודה. ביי.